בעזר השם יזבורך, מירי מיינטון, סימן, שין, צדיק, חס, דין, איח, מודי דין, 2000 אמו, ובו יהודה אלף סעיפי. ונדם סימן ומלרנן, אז חזר וגמח כל מיני קולס, בישס מגייט מסטן, 2000 אמו, מסמנו סינדרויס ופושטות, יזדור כל מיני קולס, פומבנט, אפ מנון צומסטן, וו אין לי קצת לשתות. אז למעשה, משפטר זן, עמידף מרבה הזן לשתות, בסיס הלשתות איסקאי לחיק, מחמן, הקסטל, ארום אלס, ימח תספיר שפיצן, ופונדם, אם הם מתחילים דוד 2000 אמו, תוסיס את המפעדין תכת, דיזובי יוזי, המגיית נשפון קיילך וסיין לי קצת להשתות, נוימחת השפיץ פונה קסטל. אבל בדום המנן לסעיף א', אני גם צזמס מזמרבייה, איז אלס מנסיעות נישט כים פיר שפיצן. אבל בתום מסעות פיר שפיצן, אפילו סיניש כים קסטל, מח מנוס נישט. זוג דם אחר בו. הבו לימדויד 2000 אמו של תחום העיר, אם אוי סעיר, אריך הוא קטינה. סזי מירוף טנק המלבן. אז דאו אירך מתנרויכב, איניש דזל במוס, סניש כין קסטל. אוי שאויסה מרובה, סטאקה קסטל, אבא ולוי לריבוע אוילום, סנישט, אז מזרח, מאי רבצוף מסודר, נו, זקוק מזרח מאי ריבית הסקרום, אבא למאי סעות הספיר זוויויס. אויל ויש להם ארבע זוויויס, סעות פיר שפיצן שוויס, סנישט, אינה עזיבי, אינה קרום, אינה קיין לחיק, מזן שפטר, מעניך עם אויסו כמויס שהיא. נוסייס, בדעריך הוקטינה, ברמלבן, זוק מנישט, הממח פריות אגנצה קסטל, ופונדם קסטל מסטמן, נונן, ממסטקה, פונסן סניק צדישתות, מסטמן פויידן זית, 2000 אמו. זל בזך, אז נשמרו בה בריבוע אילום, זוק מנישט למחת, ארומדם קסטל, נוחה קסטל, לידי זית ופונדי ולט, נומי לוסטוס, אז אבי סייז, ומוידדים לו, 2000 אמו לכל רוח, מארבע רוח אויסר. זוק דמחר בתה כסעיף בייז, אויסה הגולו, תומסה הקייל הכי קשתות, אויסים לא זווי אויס, ממחת הקסטל הרום, אז איבי מזה בדיבילד, ורוי נויסו כהילו בתויך המרובה. ומוידדין חוץ מצלויס אויסו מרובה, 2000 אמו לכל רוח חוץ ונמצלע, נוסייס במפלץ פון קיילך מחמן הצלע, ונפדין עדי גנצה לידי ככן הרכת גן, ופונדי לידי כמובן איתו, פונדם שפיץ, נן פונדות מומסטמן, 2000 אמו לכל רוח שנמצאו מסתקר הזווי אויס. וכן אם אוי סעיר משולשס, הסיגייט המשולש, סעות נור דרי שפיצן, אוי שיש לו צלויס רבויס, סעות זק שפיצן, צוזים שפיצן, אז אם זה דבר די בילד, מרבין אוי סעיר מחמן הקסטל הרום דהם, ונוח מחמן קסטל, ואחר כך מוצין חוץ למרובה, 2000 אמו לכל רוח. זו הקדמה אחר בסעיף ג', כשהוא מרבו, דעה לבסע גולו, משולשס, הזכן הנשמח לדזיין, אבו צובן צמחנם ריבוע. נועמוז מחנם ריבוע, מרבו בריבוע אוילום, כדי שתהי כל רוח ממנו, משוחו כנגד רוח מרוח איס אוילום, המחת עם מזרח זית הפס, עם מיירב זית הפס, ומכוונס כנגדו. זוג דם אחר בסעיף ד' ואית זין דשתות, איז אויסו רחוב המצד אחד, וקצור המצד אחד, סיברת שמולו. אפילה סנדי קצר גלייך, רוי נויסו כאילו כול רחובו. משעס מגיית מויד זה נתחומין, מרשמולן פלץ, זוק מנישט אז ממסט פונדי חוימו פונשטות, נומד אס מרבייה, ממח מלק צופריות הפונשטות, לא ידם ברייטן פלץ, כאילו זה עזי ברייט ביזנס אוף, מחת הקסטל, ונדן צמול, כן הפונזייט, מוידד על 2000 אמו, נופדינט, דירטרוי ספס, וס מלק צופר מרשמולן פלץ, הנקגן דם ברייטן פלץ. זל בזך, אויסה עשויו כמין גם, ווסלס הגם, דוס איזה אויס יבוניס, ווסלט אונזר אויסס, נסי ואליין גחוף. אוי, נסי ססדו שטט, עצור אופן אליין גחוף, ושפטר ימיתן, ידו פולדיק. אוי כקשס, סי והקשס, די על אשתי בזה נגיבוית, אז איקאי לחיק, און, אז איזה בדי בילד. הזדן צמול הזה. אם יש בין שני ראשיו, פוחויס, מי דלד אלופי ממו. נסי סט, אפוני זית פון קשס, צוגיין צום צוויתן שפיץ פון קשס, גייט מבניגר ופירו טויזן תמו. קומט אויס, אמי גייט, פון אמי, אמת מסטנם תחום, פון דם רויש הקשס, ופון דם רויש הקשס, סדר נורות אוכל פיים, הבנך טרפן, צווישן. נוסייס, אמי דוויש גיין, קינגנצן תחום, כדי צהריים קומן איינם סתחום. איזדן צמול, קופ מנסום ואין רויש השתות, ומויד ידידו מן היסר. בוסידוס יסר, יסר מיין צזור, אז אם ימחת הקשס, הבויג מסמישיס מידם, מחת מדוח הקיילך, ומחת השטריק. דו השטריק דוס דו יסר. נוסייס, תימחת השטריק, צווישני בידי קאפ, פון שטות, און דשתות דגנצה לא חימיתן, רוינס כל הרויחב שבין היסר והקשס כאילו מולה בתים, וממילא המנג'ה סבוינד בנחלל אונטן ניבן רויש הקשס, כן גיין דגנצה ביז צוויש נצווי קשוסס, אפילו שאינגנגן דרי פיוטו איזן תאמו, ונקום טון צוויש בידי קשוסויס,
zwischen beide Rosha Keshes, aber der Strick, kevioch, lise ausgestreckt, kann er von da und weiter ohne zum ersten Alpaim amo. Dieselbe Sache kann gehen von einer Seite von Keshes zum zweiten Seite von Keshes, aber viele sind dort und da 3.500 amo, das heißt als ein größer Stott. Dieselbe Sache bei ihrer Sue Kemingam, fehlt mir nun kilo mole Batim in dem ganzen Loch, was sie da macht, das ganze Kästel, und er kann gehen, aber er will, Alpaim amo mest mir noch machen dem ganzen Kästel. Aber als ich bei Keshes mein Gerät, als ich mit Nei, als von einem Reusch Keshes, mit dem zweiten Reusch Keshes entgegen, ich doch weniger als 4000 Tamo, dieselbe Sache, bei der Irk, als du kein Mingam, darf sein, von dem Spitz, eben bis zum zweiten Spitz entgegen, krumme Rät, ich doch weniger als 4000 Tamo. Aber wie im Ojo, bin ich nicht Roscheo, Dalle Dalofi, ein Moidinilo, Elo Mina Keshes, wie bald die Trumme da nicht schmuf, lese boze, wie kann ich gehen von einem Kotze zum Keshes, bis zum zweiten Kotze von Keshes, von Keshes, jetzt geht er raus von da, geht er raus von da, geht er 2000 von da, 2000 von da, trefft man sich nicht. Dann mal ist das zwei besondere Städte. Mit Meile, wenn man nicht mehr hat, noch jeder Reiner, wo es endlich zwar die Keshes, von dort messen wir ein paar Mammo. So, dann ist der Bruder, das ist alles, wenn ein Mensch weit unten beim Keshes und er will rausgehen, messen wir ein paar Mammo und man sagt nicht, er kann gehen, bis die Beine schnell raus an Keshes und von dort ein paar Mammo. Aber wie es sein, er geht Poshes in dem Keshes. Er geht Ruf, bis dann kommt er in Reusha Keshes. Und für Reusha Keshes will er messen 2000 Amo, das war der Meger. Nur Tome, er geht Reus in dem Chalal zu wischen, da hebt er uns zu messen gleich 2000 Amo. Aber Tome, er geht Reus im Chalal, er geht zu die Stube von den Keshes, kann er tagegen 2000 Amo in Reus und von dem Reusha Keshes. Ago bringt der Amo, ויש אמרים מן המוקרים שנזכת שום הקשס, שאין בו 4000 Amo. סייסט הזה. בוא זוג מיר, אז תומר, צווישנו את שני ראש הקשס, סידו 4000 אמו, ידר אין המסט, פורם ודיחוי מוען דקצח, מרן קשס הונטן. אבל אנדר זוג נשת הזה. אז מבלד, לקשס גי תוך, אז בעונה בנשתוקין 4000 אמו. יו, איבן צווישנו בידי קפ דו 4000 אמו. אבל מה נדריקה דו גייסט, ועד וניגה ועד שמולה שמולה שמולה. אז סייסט הזה, המקוקט, מגי תרויס גלייך ודיחוי מוענטן, נאפה נורא שתזוגן, המזרויס פושטות. ועל דוי נוח דו, וניגה ב-4000 אמו צווישנו בידי קפ, אפ סיטה כדו. ביזה קום תרויס, המציד הם שטריק, ניש בין ראש הקשס, ומציד הם שטריק, באום פלץ, ועושינוך דו, ונגע ב-4000 אמו צווישן, ומילה קום תויס המול, אז המנש גי תרויס וניחוי מאונטן, כן הוא נרגן 2000 אמו, ועוש דו ינוך נשתו 4000 אמו צווישן בידי קאפ, ומשפטר נוח 2000 אמו, דו ועוד שם 4000 אמו וייט, דו מחמן השטריק, ומפון דו וייטר, עותר 2000, קום תויס אפו זן שטוב, סוף זן דיחוי מדורת נאונטן, כן הרגן 3000 אמו. וכל זה, זו נרמון נוח התנאי, שיש בין הקשס והיסר יויסר מ-2000. אבו לימים ביניהם אלו 2000, מוידדים בכל עניין מן היסר. זה איתנן הזה די יש אומרים. לגן סזרס מזון, אתה אומר בצווי שבידי קאפ, ידעו פיוטר זנטמו, קוק מלון, אז ידע רינה דפצל ונכויים, ומזוק שסיין גרויס אשתות, בפילט נשתו מצטיבר, לוס איז אלס, אספון אונטן, צאון קומן, המנש גטע רויס ונכויים אונטן, בנקיילח ונקשס. und er will er aufgehen bis eben zwischen die Schneerosche Keshes, darf er gehen mehr wie Trum Schabes. Aber Tomer, er geht weniger als 2000 Mal, das ist Trum Schabes, endlich sagt er nicht dort, kommt er schon an, zwischen Schneerosche Keshes, von unten, von dem Bauch unten, bis zwischen Schneerosche Keshes, da weniger als 2000 Mal. Ist dann mal gucken, alle Eufen im Mond, kilo alzi voll mit Batim, aber viele in der Eufen, was zwischen beiden Rosche Keshes, ist da ein Merchak von 4000 Mal oder mehr, alles wird angefüllt mit Batim und wir können gehen die ganze Sache, und bis in Jesse und von dem Jesse auch nimmt zum ersten 2000 Amo. Also ich bringe dir einmal eine Schiette. Bringe nämlich den Buch von Morgan Avro, was sehr alt, aber das ist alles nur, dass er etter nur für Jösch von Rosh HaKeshes. Das heißt, die Menschen, wo sie in Rosh HaKeshes, sagen sie, als wir wollen gehen von einem Rosh HaKeshes zum zweiten Rosh HaKeshes, und da mehr wie Trum Shabbos, was sie da 4000 Amo zu wischen, und wir sagen, bald von unten bis eben, da weniger als 2000, ist es ein größer Stadt, und wir können gehen von einem Rosh Keshes zum zweiten Rosh Keshes. Da darf ich machen ein ganzes Sivuv und gehen von unten und kommen zum zweiten Rosh Keshes. Aber die Menschen, wo sie sitzen beim Gaga Keshes unten, und sie werden sagen, als wir wollen gehen bis zwischen beiden Roshim und ein Rosh gehen 2000 Amo, sie beholfen, sagt man, ich berege sie weit, 4000 Amo zwischen zwei Rosh Keshes, ich fahre die Menschen von unten, Versehe, eben und zum ersten, von die Chäume unten. Aber andere, auch in dem Ding gesagt, als sie, weil sie wollen unten beim Gaga Keshes,
guck mir nur das alte Saison gefühlt, mir bald von unten bis zwischen Bedorischer Kessel, doch weniger bei Pai Mamo. Guck mir nur das alte Saison gefühlt und sehe keine Nächte gehen bis zwischen Schneeroscher Kessel und von dort nur weiter messen bei Pai Mamo und Ramo für Toys, wir können ihre Lokal, wie die Mekilim, als die zwei Schomrims. Also die ganze Sache, was wir sagen, als Thomas Adolf 4000 Amo zu wischen, sagt man nicht. Also die ganze Sache ist nicht dort, das ist nur ein bisschen nein. Also die ganze Sache nicht, aber es ist von dem Platz, dass sie wird, ja, weniger als 4000 von dort messen wir, ja. Und nachher, als Thomas von dem Gag unten, bis zu wischen bei der Roche Akesh, ist dort weniger als 2000 Amo, ist bei Cholöfen, sagt man, als Kühler alles ist ungefähr mit Stieber, um ihr Mekton zu messen, die Alpine Amo von dem ISR. Und bis da ist noch ein dicker Schirm.